פשוט לא אכפת לך. פשוט לא אכפת לך. אני צריך לבצע את האוטו. אתה צריך להיות ראש קטן. שובר? הנה, הנה, שובר. שובר את המוטות. מה ששוברים אנחנו נשארים. אתה תשלם? למה לשבור? למה לפנות ככה? הוא לא שובר. אה, הוא לא שובר כלום? שום דבר הוא לא שובר. הוא לא שובר. נו, באמת. בוא תראה. בוא נראה שבירה של מוטות. קדימה. לא, לא, אל תנסו אפילו, חבל, זה יכול ללכת. נו, באמת. אה, באמת מעניין. באמת מאוד מעניין. כן, בוא, פשוט תעלה את זה ככה. אתה, תראה, העלית כבר שלושה אוהלים, אתה יודע שלכל אוהל יש שמונה בזנתים? לך תחפש עכשיו את השמונה בזנתים האלה. אה, מה דעתך? בוא תחפש שמונה בזנתים. איזה שמונה? זה לא בזנת. מה, אתה לא יודע מה זה בזנת? לא היית בצבא? בזנת זה משהו שתקוע באדמה. אה, איפה זה? איפה זה? זה באדמה, מאיפה שלקחת את האוהל, ינעל. כל אוהל שמונה בזנתים. ייתנו לנו חדשים? עיריית יהוד? עם כל הכסף שיש לה? טוב, אתם צריכים... בסוף הרי אתם יוצאים לרחובות, והרי העירייה משלמת לכם כל כך מעט, ואתם יוצאים אחר כך לרחובות, וכל המאבק הזה שהוא בשבילכם, אתם שמים עליו זין. רגע, הם עובדי קבלן? אתם עובדי קבלן גם? נו, כל הכבוד. אנחנו בסך הכל אזרחים תמימים, זה הקבלן שלך. אנחנו גם לא רוצים לריב איתכם. זה הקבלן שלך שנותן לך שכר מינימום, הוא בטח לא משלם לך כפליים על ה-12 בלילה שלך, ואתם באים כמו גנבים ומפרקים. זה הקבלן שאתה עובד בשבילו, אדוני המסכן. זה בדיוק המחאה הזאת. שאתם הפריירים שעושים את זה. ואתם יודעים שהמאבק הזה הוא בשבילכם. אבל שיהיה לכם לחם מחר בבוקר. אתה רוצה להתחיל לחפש בזנתים או אתה רוצה לתת להם בזנתים? אתה יודע מי האנשים שיבואו לפה? יש ציוד שאתה לוקח או שאתה גונב באמצע הלילה? יש תיעוד? זה רשום איפשהו? אחי, הוא לא צריך תיעוד. הוא בסך הכל מקבל הוראה ועכשיו הוא נכנס לאוטו וסוגר. בוא נראה תיעוד. הוא הולך לחפש בזנתים עם פנס. אין לו שום תיעוד לדברים שהוא לוקח, יש פה 40 אוהלים, אני אומר. בוא, תחפש בזנתים, אדוני הפקח. הבזנתים האלה, הגודל שלהם זה מזלג של הבית שלך. מזלג מהמטבח. בוא תחפש בזנתים. בבקשה. אחי, אתה מוציא בפייסבוק שהם מפנים את המאהל עכשיו? שום קשר שתבוא תביעה לעיריית יהוד על הגזל הזה. סליחה, זה כיסאות שלי, אתה לא לוקח אותם. אל תיגע בכיסאות, אדוני. רק שורות הכיסאות, תגידו לי. אל תיגע בכיסאות, אדוני. אל תגיד לי מה לעשות, אני אגיד לך מה לעשות. זה הכיסאות שלו. תקשיב, זה שטח ציבורי. מי אתה, אדוני? מי אתה? מי אתה? סליחה, זה הכיסאות שלו. מי אתה? אתה יכול להגיד לי מי אתה? לא, אני לא אגיד לך מי אני. זהו, אז אני עובד בעיריית יהוד. זה הכיסאות שלו. אתה לדבר? לא, מה פתאום? אתה רוצה גם לדבר? שאני אלך להזדהם? צילמתי. אני אזרח, ואתה אזרח. יופי. אני עובד בעיריית יהוד. אז מה, אבל אתה לא שוטר. אתה מקסימום עובד קבלן פה. אתה מקסימום עובד קבלן שלא מקבל אפילו שכר מינימום. מה קשור הכיסאות שלך? מה קשור? זה כיסאות שלי. לא, אבל זה כיסאות שלי, אני יושב פה בקמפינג, מותר לי, אין שעות שאסור קמפינג. סלח לי, אדוני, זה הכיסאות שלנו. קח אותם מפה. אז תעזוב אותם, אז אל תיגע בהם. יש משטרה בדרך. עזוב את הכיסאות. עזוב את הכיסאות. בשביל מה אתה עולה על שמונה אנשים? הלו, תזוז מפה, אתה גונב לי מתחילת ציוד, אל תזמן אותי. אני אומר, צלם את זה, אתה לא צריך לפנות את מה ששלנו. זה כיסא שלי הפרטי, אתה לא תיקח, אני פה. אבל אתה לא נותן, שחרר את היד שלך. אל תיגע בכלום, זה כבר ציוד. לא, מישהו ישן פה, אל תיגע בזה. היי, זה אוהל שלי. הוא ישן פה. אמרתם איפה שלו ישנים. הוא ישן פה. אני צריך לפנות את הגן.
יהיה פה מחר 700, אי אפשר לראיית יום. עוד אלף, אנחנו צריכים לנקות. מה, אתה לא מבין שאנחנו רק פועלים? מה, אתה לא קולט? לא מעניין אותי שאתה רק פועל. אתה אזרח, ואתה לא תגיד לי מה לעשות. אתה אזרח, ואתה תסתום את הפה ותלך מפה. יוסי בן דוד, למה אתה משתמש באלימות? למה? למה אתה אלים? אתה לוקח לי דברים! אבל אתה אלים. זכותי להגן על הדברים שלי. בטח, אני אומר לך אל תיגע, אז אל תיגע בדברים שלי. אתה מרביץ לי? אתה מושך לי את זה בכוח? ברור, זה שלי. אתה לוקח את זה בכוח, מה זאת אומרת? אתה לוקח את זה בכוח. אתה יודע טוב מאוד מה זה אלימות, אתה גם בן אדם אלים, אתה יודע את זה טוב מאוד. אני לא השתמשתי באלימות. פחד להיות לידך בכלל. אתה מפחיד עם הדיבור שלך ועם הגוף שלך ועם ה... עם כל איך שאתה מתנהג. אתה מפחיד. בעצם זה שאתם באים ב-12 בלילה, זה רק מראה שאתם צריכים לעשות את זה בחשכת הליל. זה מה שזה מראה. זה מה שקורה בעיריית יהוד, זה הכל בחשכת הליל. תדאג, זה בסדר. אבל בסדר, המעל הזה יקום מחדש. בדיוק כמו שאתה נראה, אין בזה ברכה ואין לך ברכה, זה מה שיהיה לך, ככה. ככה גם החיים שלך ייראו. בלי ברכה. זכור מה שאני אומר לך, היה איזה ילד שפעם אמר לך שלך לא תהיה ברכה. זה מה שאני אומר לך. כך, אבל הזמן... לא מקלל אותך ולא שום דבר, רק אומר לך את זה. תקשר שוב למשטרה, אני רוצה גנבה על כל הדבר הזה. יופי, יש את יש פה 3 מכוניות של העירייה, יש פה 6 אנשים, והם פשוט לוקחים את כל הציוד. כל הציוד הם פשוט לוקחים. הם באו עם טנדר, עם פיקאפ, הם משאירים פה, הם לא משאירים פה בעצם כלום, הם באים לנקות את המקום, פשוט לנקות אותו. הם לא מתעדים כלום, לא אכפת להם מכלום, שמעתם את השיח ממקודם. בוא נצלם את מספר הרכב. שרפו את הדגל גם. ודגל שאני תליתי, ככה אתם מורידים אותו, תראה ששברת את המקל, שרפו את הדגל גם.